אנחנו תמיד אומרים בתוכנית שאנחנו אוהבים לשמוע על הגיבורים שלנו, אנחנו אוהבים לשמוע על הלוחמים שלנו, על אלה שהגנו עליהם בחייהם. סמ"ר נאור סיבוני היה לוחם בגדוד 13 בחטיבת גולני. הוא נהרג בחדירת המחבלים לבסיס נחל עוז, ונמצאים איתנו באולפן הוריו, צילה ודקר סיבוני. בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר הבאים. זה קרה ב7 באוקטובר, נכון? ביום עצמו שהתחיל כל האירוע. נכון. מה הוא עשה? הוא חייל בגדוד 13 בגולני, לוחם. הוא עשה שבת, סגר שבת, חג בבסיס במוצב נחל עוז. התחילו אזעקות בשעה 6:20, כמו בכל הארץ. הוא רץ למיגונית על אזרחי. הוא עוד הספיק לדבר עם אחיו, זאת אומרת, הסתמסו ב-SMS, אמר שהכל בסדר, הספיק לצלם את השמיים, להגיד שיש ירי מאוד מסיבי. וזהו, אחרי רבע שעה, 20 דקות, הספיק לחזור לחדר. יש לנו סרטון אחרון מהשעה 7 בבוקר, שהוא הספיק להתמגן, לעלות על מדים, קסדה, אפוד, כל הציוד הנדרש. בזמן הזה אחותו רותם סימסה לו, אז הוא ביקש לא לדבר כרגע, לא להתקשר, שהכל טוב, וזהו. ומשם הוא יצא ללחימה. יצא ללחימה, והיה שם חדירה המונית של מחבלים. בשלב הראשון היו 70 מחבלים, אחר כך... עוד 50, אחר כך 100. בסופו של דבר, 300 מחבלים הגיעו למוצב נחל עוז. הם הסתערו מתוך המיגוניות. נאור נלחם בגבורה, יחד עם חבריו לפלוגה. חשוב לי לציין את 18 החברים שלו שנפלו ונלחמו בחירוף נפש, עד טיפת דמם האחרונה מפלוגה ב' של גולני, זאבי הדממה. הוא קלה, בפק"ל שלו הוא קלה. הוא ניסה לעלות עם חבר לעמדת הקלה, והוא הבינו שהיא... פיצצו אותה. פשוט פיצצו אותה, אז הם ירדו וניסו להגיע לעמדת המיגוניות, למרכז הבסיס בעצם, ומשם להילחם במחבלים. הוא הספיק להרוג מספר מחבלים, עד שהוא קיבל ירייה ונפל. במשך 4 שעות הוא שכב במיגונית, פצוע. החופל והחובש ניסו לטפל בו, אבל לא היה ציוד מתאים, לא היה אפשרות לפינוי. זה מה שקרה, כל מה שאנחנו יודעים בעצם מסיפורים של חברים שלו. הצבא עוד לא נתן לכם את ההסבר הרשמי, את הפרוטוקול הרשמי? יש איזשהו תחקיר ראשוני מאוד בגדול. אנחנו אמורים לקבל את התחקיר לאחר שתסתיים המלחמה, כדי לדעת בדיוק מה קרה. מה שברור לנו שהוא דימם 3 שעות, 4 שעות, ולא היה מי שיחלץ אותו. כמובן שהמלחמו בגבורה, יש שם התקפה מאוד גדולה של מחבלים מהרבה מאוד נקודות, והם נלחמו עד טיפת דמם האחרונה. מתי אתם נפגשתם פעם אחרונה? אנחנו נפגשנו בשמחתנו, עשינו הערב פלוגה בתוך הבסיס ללוחמים. זה נקרא החלפת משמרות בין החיילים הוותיקים לבין החיילים החדשים שכביכול מחליפים אותם אחרי 2 בצבא. והייתה לנו את הזכות להיות עם כל הפלוגה. וואו. עם המג"ד שלו תומר גרינברג שנהרג, עם המ"פ שילה שנהרג, עם דוכן שנהרג. זה היה ערב פשוט מדהים שעשו למען הפלוגה הזו, וראינו שם את כל האנשים. כאילו מישהו כיוון אותנו, בואו תראו את אותם אנשים שהולכים להקריב את החיים שלהם למען המדינה. מין מסיבת פרידה כזה. מין מסיבת פרידה. אנחנו היינו ההורים היחידים, סליחה. אנחנו היינו ההורים היחידים. בכלל שבאתם. כן. אני בקשר עם חלי בלילתי, האמא המבצעית של פלוגה ב', וצוות שתורמים כאילו לגדוד. אנחנו מאוד היינו פעילים בפלוגה לאחרונה, ממש. הגענו יחד עם אחי הוא גם לוחם גולני לפני 30 שנה, מוטי, וממש התרגשנו, ונאור כל כך התרגש שאנחנו מגיעים לערב הזה. פשוט היה באורות, והכרנו את כולם, פשוט הכרנו את כולם, ואמרנו מאחד לאחד, ושוחחנו עם כולם. סיפרו לי כמה שהוא קיבל מצטיין באותו שבוע, שילה, מ"פ, כן, הוא שחרר אותו ביום רביעי הביתה. כן,
פשוט מסיבת פרידה הייתה. חשוב גם, כן. חשוב להדגיש גם את המג"ד שלו שנהרג, שתמיד, זה משהו שהוא מדהים. הוא תמיד, בשיחות שלו, שהספקתי לשמוע אותו ולראות אותו, הוא תמיד דיבר על אהבת הארץ ולמות למען המדינה. בפירוש ככה, הוא אמר את זה עוד באימון הקודם, לפני שהם בכלל עלו לקו. פשוט הוא היה נחוש כל כך ויחדיר את זה, והשריש את זה לחיילים שלו בצורה כזו, שאנחנו באים, אם יש צורך למות, ולהגן למען המדינה. ורצה הקדוש ברוך הוא, וזה מה שקרה בנחל עוז ב7 לאוקטובר. אמרת את זה, בוא תשלים לנו, תספר עוד על בנך, שנכיר אותו יותר לעומק. נאור למעשה ילד חייכן, תמיד מוביל, תמיד מכיל. איפה ראינו את זה ואיפה שמענו את זה עוד יותר בהקשר של החיילים, זה כל מיני חיילים שסיפחו אותם לגדוד 13 ולפלוגה, אם זה מצנחנים ואם זה כל מיני חיילים בודדים, אז הוא תמיד ידע לקרב אותם, לאחד אותם, לשים אותם קרוב אליהם. ולהיות מין אבא קטן בשבילם. תמיד עם חיוך על הפנים, ותמיד עם הסרטונים של השמחה של כולם ביחד. זה היה מה שמאפיין אותו במיוחד. אהב את מכבי תל אביב, מאוד, נכון? מאוד, מאוד. את אייל גולן. ואייל גולן. זה הגיע גם. כן, אייל הגיע אלינו לשבעה. כן? לכם, כן. כן? יש לנו ממש המון סרטונים של נאור, שר אייל גולן, כל הזמן. הראיתם לאייל גולן את זה? הראינו את זה לאייל גולן, כן. אפילו החברים אומרים שהוא כל כך הדביק אותם בשמחה ובשירה הזאת של אייל, כל הזמן, כאילו, בכל מקום. הוא לא היה מפספס אף הופעה באף משחק כדורגל. כן? היה מצליח להגיע גם היה מצליח להגיע ביציאה האחרונה שלו, שזה היה מיום רביעי, חג סוכות א', הוא הספיק כל כך הרבה. הוא יצא לבלות עם חברים, הוא הספיק להגיע למשחק בבלומפילד של מכבי תל אביב, ולבלות עם המשפחה המורחבת משני הצדדים. פשוט הספיק הכל. זאת הנחמה שלנו, שהוא בחייו חיים מלאים. חיים מלאים, עם משמעות. עשה המון, ממש, עשה המון, עזר, הוא התחבר לאלפי אנשים מגדול ועד קטן, ברמות של, כל הזמן קירב אליו, הוא היה מין מנהיג שקט, כך אמרו עליו החברים. יש לכם, אני רואה, טליון של גולני כל אחד על הצבא. נכון. טליון זה אחי עשה לנו בתום השבעה מזכרת עם התמונה שלו כאן, של גולני. וואו. כן, אנחנו דואגים להנציח אותו בכל מקום. זהו, איך אתם מנציחים? מרגע שקמנו מהשבעה בעצם, הקמנו מין, קוראים לזה גמ"ח לאחרונה, יחד עם חברים ממקום העבודה שלנו, משפחה ומכרים. פתחנו קבוצת פיילבוקס לתרומות, והקדשנו אותה להנצחת נאור. רק שנייה, כבר תמשיך עם התרומות, אני לא עוצר אותך, אני פשוט רוצה לדווח דיווח ראשוני שקיבלנו עכשיו. חשד לניסיון דריסה נגד כוחותינו בכיכר בית ענון בקריית ארבע. לא ידעו על נפגעים, מחבל במצב אנוש. לא, הוא חוסל, המחבל חוסל. אין מחבל. מחבל חוסל. תכף הלל ביטון רוזן יעלה על הקו ונשמע בינינו פרטים יותר מדויקים. נמשיך לעדכן אתכם בעת הצורך. אבל כרגע אין נפגעים והמחבל חוסל. אין נפגעים והמחבל חוסל. תמשיכי, סליחה, אני חייב להגיד את זה. בסדר. אז הקמנו קבוצת פיילבוקס להנצחת נאור, ומי שבעצם ראה עצמו מוכן לתרום, חברים, מכרים, חברים לעבודה, והייתי בקשר עם ניר לוי, הוא הרס"ר של גדוד 13, והקדשנו את זה כאילו לסיוע לגדוד 13. ניר העביר לי רשימה של חיילים, זאת אומרת, הוא אמר לי, לחיילים לא חסר שום דבר. בואי תטפלי במשפחות של החיילים בסלי מזון. וואו. אז התכנסנו כל החברות והמשפחה בבית, קנינו מוצרים וערכנו חבילות מזון. לחיילות, גם לחיילות עשינו מארזים, חיילות מגדוד התותחנים, זה בלי שום קשר לגדוד 13. עכשיו, מתוך הרשימה, ככה התעכבתי על איזושהי משפחה, שהבעל הוא מגדוד 13, והוא חייל בייניש. בייניש זה שירות צבאי, יחד עם ישיבה, כן, בני ישיבות. היא הייתה ללדת, וחסר להם מיטה ותנור חימום. אז חברות שלי יחד איתי, יצרנו קשר, איכשהו קנינו לה את המוצרים,
היא קיבלה את המוצר, הם בכלל גרים בטירת צבי. אנחנו גרים במושב גלעד, שזה בדרום, והם גרים בטירת צבי. שלחה לי תמונה שנולדה תינוקת הנסיכה, והיא החליטה לקרוא לה נורי. עכשיו, נורי, היא ילדה אותה בחנוכה, מלשון האור והנור, ושזה איכשהו מתקשר, וזה מזכיר את השם של נאור, שיש לנו קשר מיוחד. עכשיו, עוד לא התראינו, אנחנו לא מכירים, ונורי זה שם חיבה שאני הייתי קוראת לנאור שלי. וואו. אז איך אומרים, אין מקריות בעולם, ואנחנו מרגישים שהאור שלו תמיד מלווה אותנו, וככה כל הזמן מעלינו, ואנחנו נמשיך לעסוק בדברים טובים כמו שהוא תמיד היה עוסק, שהוא כולו היה בתוך החושך, הוא רואה את האנשים, גם הקטנים אין מי שיתייחס אליהם, תמיד היה מקרב אותם, אם זה ילדים שעברו חרם, אם זה חיילים בודדים. זה מדהים הסיפור הזה שאת אומרת, כי אומרים שאנחנו יודעים, הנשמה היא נצחית. אומרים שכשבן אדם מסתלק מן העולם, הגוף בעצם, נכון, הגוף הוא רק מסתלק, אבל הנשמה ממשיכה להופיע בכל מיני מקומות, ורק צריך לשים לב. נכון. היא כאן, היא כאילו ממשיכה לשדר לנו, היא ממשיכה להיות איתנו, והסיפור הזה כל כך ממחיש את זה, שהוא כאן, הוא איתכם, הוא איתכם. מה אתה עושה בחיים ביום-יום? אני בחיים האזרחיים שלי מנהל לשכת תעסוקה, בשירות התעסוקה, בנתיבות. יש לי את הזכות לשרת במילואים, בפיקוד העורף, עושה הרבה מילואים. ואיך אתה מצליח עכשיו להתגבר ולהמשיך את העבודה ואת חיי היום-יום עם כל הכאב? אני גם התגייסתי למילואים ב7 לאוקטובר לצורך העניין, ולצערנו ב11 קיבלנו את הבשורה לגבי נאור שהוא נפל. מה שמחזק אותי זה כמובן המשפחה, החברים והמילואים, העשייה, התרומה, כל משימה שהיא למעשה משימה. זה מה שמציל אותי, אני אומר את האמת. זה כמו, במקום ללכת לפסיכולוג, אז אני עושה את המילואים האלה, ויש לי את הזכות. אני חושב שזה דבר שהוא יכול להימשך עוד הרבה זמן, ואני נכון לכך. כן? כן, כמה שיותר, אין שום בעיה בכלל. כמה זה עשייה, זה מה שמחזיק אותך. העשייה, כן. במיוחד בתחום הצבאי, כמובן שגם אני הולך מדי פעם לעבודה, אבל יש לי את הזכות לעשות הרבה מאוד מילואים בשנה, בערך כ-180 יום בשנה. מילואים. וואו, ברוך השם. זה המון. זה זכות. כן, זה זכות. מה זה העם הזה? מה זה? כן. אני מגיעה לכם, באמת. היום הבת שלנו התגייסה לגדוד 13. גם לגולני. כן, גם לגולני. ממש משפחת גולני. כן. וואו. גולני שלנו. במילואים, כן, גולני שלנו. היום היא התחילה את השירות שלה בגדוד 13, ממש. בגולני. וזה לא מלחיץ אתכם? הכל יהיה בסדר. כל מה שאפשר לתרום, הכל בסדר. מאוד רצתה, כן. להמשיך ככה להיות במקום שבו נאור היה. ואיפה את שואבת את הכוח להמשיך קדימה? אני לא יודעת להגיד. אני חושבת ואני בטוחה, שזה נאור, כאילו שזה נאור מלווה אותי בכל צעד. והקדוש ברוך הוא, אני מתפללת כל הזמן שייתן לי את הכוחות, כי זה מאוד קשה. אני עדיין לא חזרתי לעבודה, אני עדיין בבית. איפה את עובדת? גם אני עובדת בשירות התעסוקה בבאר שבע. אז לא חזרת. לא, עדיין לא חזרתי. הילדים, אני חייבת להיות חזקה לילדים, למשפחה, להורים. אנחנו עטופים בבני משפחה, באמת. כמה ילדים יש לכם? יש לנו עוד 3 ילדים. דור הגדול הוא בן 28, רותם בת 24, ואליה בת 12. וואו. היא הייתה אמורה לחגוג בת מצווה, ממש ביום האזכרה, ביום השבעה. כן. אז דחיתם את זה. בינתיים ביטלנו. האמת שזאת בת מצווה שנאור התעקש לחגוג אותה באולם. כאילו, רצינו ממש אינטימי בבית, והוא כל כך רצה באולם, כי הוא אמר שאמא, יש לי לפחות 30 אורחים. ואמרתי לו, לא, אני לא אחגוג באולם, כאילו, אני לא רוצה המונים. ובסופו של דבר, כל הזמן רצינו לרצות אותו מתוך כבוד והערצה אליו, ובסוף הסכמנו, אבל בסוף לא זכינו לקיים את זה. או תזכו, תעשו את זה, בשבילו תעשו את זה. חייבים, בטח, בעזרת השם. כן, אנחנו גאים בו. כל הזמן הייתי אומרת לו שאני גאה בך, אתה גבר שלי, אתה גיבור, וככה הוא היה. הוא פשוט... הוא מת כמו שהוא היה בחיים, כאילו, אחד שידע בדיוק מכוון מטרה, וידע להסתער בעת הצורך. גם כאן, לא ויתר. מדהים. הוא היה גיבור. מדהים, מדהים.
תודה רבה שבאתם ושיתפתם אותנו, זה באמת נותן לנו משמעות ומחבר אותנו לאנשים. תודה, תודה. שנחמו מן השמיים, שהשם ישלח לכם כוחות, הרבה כוחות. תודה. תודה. רציתי לדבר איתך על הכל, רציתי לאחוז בך, לא ליפול, רציתי רק פשוט, זה הכל מסתבר, קרה מהר מדי, איך ויתרת ככה, ניפצת את חלום חיי. עשיתי בשבילך כמעט הכל, עברתי איתך כל דבר, כל מכשול, יכולתי להיות שלך ועל הכל למחול לך, להיות תמיד כאן בשבילך. מי ישמור עליי ומי יאהב אותי, מי ישמע קולי את הכאב שלי, אל תוותר עליי, אל תשכח אותי, גם שלא תהיה שלי. בחוץ קשור וסוער, ואתה רחוק ממני מחסר, ליבי תמיד. השעות היפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה ללכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן, ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, אז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום, כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. השעות היפות שלא נותנות לזמן לרוץ, הרגליים הכבדות שלא מוצאות סיבה lלכת, הימים והלילות כמו הפנים שבתמונות, הכל עוצר מלכת כשאתה לא כאן, ומתעוררת מחלום, מרגישה אותך קרוב, אז קוראת לך מתוך הלילה, תחזור, תחזור היום, כל כך רציתי שתגיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום. הלוואי תבוא בלי להודיע עוד היום, אני מגדל של אור, ממרחקים ששוב תופיע, הלוואי תבוא בלי להודיע